בני ארצנו, ארץ מולדת, זו הייתה, כן, אספם. אז זה, ועכשיו עוד פעם אנחנו חוזרים השנה 1961, משפט אייכמן ברקע. וגם כאן אתה מתחיל קצת לנפץ קצת מיתוסים על משפט אייכמן, ועל, תראה, אין ספק שהיינו כולנו גאים מאוד כשהביאו את אייכמן למשפט בארץ. ואתה עורך דין, ואתה בעצם אומר בספר, זה לא חוקי, רבותיי, מה שעשיתם. אני אומר דבר כזה. אייכמן, בסיכומו של דבר, במבחן התוצאה, קיבל את מה שמגיע לו. מהרשעים הגדולים ביותר שהיו, והמנוול הזה היה צריך לשלם בחייו באיזושהי דרך, זה ברור. כל מה שאני אומר שלא שמנו לב שאנחנו עושים שימוש במה שהיום זה מובן מאליו, אנחנו עושים שימוש בכלים שנקראים כלים משפטיים. ויש כלי שנקרא משפט פלילי. עכשיו, משפט פלילי, כשאתה מעמיד מישהו למשפט פלילי, יש עקרונות שמעבר לשאלה האלמנטרית איך הוא הגיע, האם אתה חוטף אותו או האם אתה מייבא לארצך כל מיני פושעים מארצות אחרות, שזה היום אנחנו רואים את המדרון החלקלק הזה שחלק ממנהיגינו מפחדים לנסוע לאנגליה אפילו שמא יעצרו, ומישהו שכבר מגיע לאנגליה מפחד לצאת מהמטוס. זה מדרון חלקלק שמדינות מתחילות להעמיד לדין אנשים זרים, ועקרונות המשפט הפלילי שמעמידים לדין אנשים שביצעו משהו נגד חוק מסוים, ולא היה חוק בתקופה שהם נמצאו מהסיבה הפשוטה שלא הייתה גם מדינת ישראל. זאת אומרת, יש בעיה גם של רטרואקטיביות, שאתה בא ומחוקק חוק ועל פיו אתה שופט משהו שקרה לא רק לפני קיום החוק אלא לפני הקמת המדינה בכלל. יש בעיה גיאוגרפית, אתה תופס את כל העולם לצורך הנושא הזה. ויש גם כמובן את הבעיות הטריוויאליות, כמו איך אתה מנהל משפט בלי ידי הגנה. העניין הזה של ידי ההגנה, אתה יודע, אני לא חשבתי, עד שלא קראתי את הספר שלך, לא חשבתי על זה בכלל. כן. כי אנחנו כל כך התרגלנו זה, כן, 6 מיליון קטגוריים. כן. המשפט, כן, המשפט המפורסם של גדעון האוזנר. וזה שבעצם לא, במשפט נורמלי היה צריך להביא ידי ההגנה, נכון. אבל זה לא היה משפט נורמלי. לא, זה לא היה משפט נורמלי. אז עוד פעם, אנחנו מסתכלים על זה כאילו זה משפט. אני אומר, בוא ננטרל את זה מהמנוול הזה, ומגורלו וכו' וכו'. אבל ברמה העקרונית, אתה לא יכול לנהל משפט שבו מצד אחד אין ידי הגנה, מצד שני, הנפגע, הקורבן, הוא גם השוטר וגם החוקר וגם התובע וגם השופט וגם התליין. אתה לא יכול לשחק את המשחק הזה מכל הצדדים, זה לא נשמע נורמלי. והייתה התנגדות גדולה בעולם, הציעו כל מיני הצעות להעמיד את זה למשפט בינלאומי ולמצוא כל מיני פתרונות אחרים שממשלת ישראל לא הסכימה להם. אגב, כשפרסו את היריעה, פרסו את כל יריעת השואה באירופה, כולל ארצות שאייכמן לא היה שם ולא בדיוק היה אחראי על הדברים. אבל להשלמת התמונה, כבר בהזדמנות חגיגית זאת, פרסו את כל התמונה. כלומר, אני לא מרחם עליו ולא חס על חייו. כן, לא זאת התקופה. הגיע לו להתעלות. אפשר היה לעשות את זה מאוד מהר. אפשר היה לעשות את זה כך, אפשר לעשות את זה אחרת, אבל זה ויכוח אחר. אבל שאין לי בעיה איתו אישית. אבל לגבי שימוש בעולם המשפט, כדי לעשות משהו שבעיני מי שמסתכל על זה מהצד, זה נחזה בפרספקטיבה של 50 שנה, כמו מין משפט ראווה, רק בגלל שזה כואב לנו, זה עבודה נגד עקרונות המשפט הפלילי, אין מה לעשות. זאת היא עובדת חיים. כן. זה היה משפט ראווה שהמטרה שלו הייתה חינוכית. הוא נועד, היה קצת חינוכי, להביא למודעות לעם ישראל, לאלה שיושבים כאן. ולכן גם בחירת העדים הייתה מאוד מדקדקת, ולא נתנו להעיד לאלה, ונתנו להעיד לאלה. אני בדיוק לא מזמן קראתי שחייקה גרוסמן ביקשה לתת עדות במשפט, וגדעון האוזנר ענה לה, יש כבר 2 מהשומר הצעיר. זה נכון, זאת הייתה מין התחשבנות היסטורית.
עם השואה, על מנת ללמד, על מנת לחנך, על מנת להראות לדור החדש פה ולהראות לגויים ולעשות קפיטליזציה מהמצב ולהראות את צדקת הדרך. ואת צדקת הדרך לא מקלקלים על ידי כל מיני סיפורים, שזה כבר שייך לבית אחר, כן, של מיתוסים שלא נוגעים בהם. זאת אומרת, משפט אייכמן היה הדוגמה האולטימטיבית לתהליך ההפרטה שעברה השואה. השואה היא בעיה פרטית. אכלו לי, הרגו אותי, שתו לי, הרגו את משפחתי, סחבו את אמא שלי, את אבא שלי, את גיסתי, את אחותי. הכל ברמה המשפחתית. אין דיון ברמה הציבורית. איפה הייתה ההנהגה? איפה הייתה ההנהגה של 3 מיליון ומעלה מיהודי פולין? איך זה שאף אחד מאיתנו, כולל כל אלה שמאזינים עכשיו, לא יודע שם אחד, לא עולה לו בראש שם אחד של מנהיג יהודי מהשואה, חוץ ממרדכי אנילביץ', ילד, חצי ילד שהיה בן 23 מהשומר הצעיר. איפה ההנהגה, המפלגות, המנהיגים הנבחרים, אנשי הרוח, אנשי העסקים, איפה? הם פשוט ברחו. אבל לא מדברים על ההנהגה היהודית בשואה, לא מדברים על זה, לא לקלקל. גם בתוך השואה ממעטים לדבר על תופעת היודנראט ועל בעיות אחרות שהיו שם. אני חושבת שבשנים האחרונות אנחנו כן מדברים על היודנראט, ואנחנו מדברים על היודנראט כי לפעמים היו מקומות שביודנראט היו מנהיגים ציוניים, וזה דבר שלא מתקבל על הדעת. כן. ואתה יודע, כשהגרמנים נכנסו לפולין, הרוב ההנהגה ברחה. גם ההנהגה של תנועות הנוער וגם הרבנים, וכולם ברחו מזרחה. ההבדל היה שהיו כאלה שחזרו. שברגע שהם הבינו מה קורה, כמו מרדכי אנילביץ' וטושיה אלטמן ושמואל ברסלב ויוסף קפלן, שזה בעצם היה המנהיג של השומר הצעיר. ומדרור צביה לובטקין ואנטק צוקרמן חזרו. עכשיו, היה אחד שלא חזר, ושהיינו באמת ממנו מצפים שהוא יחזור, וזה נציב בית"ר בפולין, מנחם בגין. כן, עכשיו, על בגין אפשר להגיד הרבה דברים טובים, ואפשר להגיד דברים פחות טובים. אני גם בספר מתכסח עם הפופוליזם ועם הדמגוגיה של האספות הבחירות, עם האופנוענים. ובהקשר הזה של השואה, אני חושב שבלי לשפוט, רק בשביל לשים על השולחן, כדי להביא את זה לאיזשהו דיון, כמה אנשים בכלל יודעים שמנחם בגין היה נציב בית"ר בפולין, אחראי ומפקדם של 70,000 בית"רים, מלחמת העולם השנייה התחילה ב1.9.1939, ב6 לספטמבר, שבוע ימים, כשהגרמנים אגב עוד לא הגיעו לוורשה וכולי, הוא, אשתו, יחד עם נתן ילינמו ואשתו, לא משנה, פשוט לקחו, אני לא כתבתי את זה בספרי, אבל בעיתון הארץ כתוב שגם לקחו את כל הכסף של תנועת בית"ר והאצ"ל, 150,000 זלוטי משכו מהבנק, וברחו. עכשיו, לא מינו הנהגה אלטרנטיבית, לא שיתפו אף אחד בזה שהם בורחים, לא נתנו אפילו התראה, חבר'ה, אם זה מצב כל כך חמור שאנחנו בורחים, אולי כדאי שגם אתם תברחו, ופשוט נעלמו, וזאת דוגמה אופיינית לקשר השתיקה אחר כך שנהיה, כי לא מדברים על ההנהגה היהודית בתקופת השואה, בגלל שכולם שותפים לקשר השתיקה, כי בסיכומו של דבר הבריחה הייתה כמעט מוחלטת. כל מי שיכול היה, והיה לו ביד את הכסף והאמצעים והאינפורמציה, לקח, ואיך אומרים, עשה לביתו, נקרא לזה כך, ברח, והשאיר את הצאן מרעיתו אחריו. אז עד היום, כשאתם מדברים על שואה, מדברים על ערים גדולות, מדברים על עיירות, מדברים על זה, תמיד זה משפחות ואנשים, ואספו אותנו והביאו אותנו, ואף פעם לא... הכל מתמסמס, ההנהגה מתמסמס. למה הדבר דומה? למלחמת יום כיפור. היה לי על הדעת שידברו על מלחמת יום כיפור רק באספקט האיום והנורא של 3,700 ההרוגים, או אם אני לא מדייק במספר, והפצועים והלומי הקרב, וכל הדברים האיומים שהמלחמה הזאת הביאה עלינו, בלי שבראש הנושאים יהיה התנהגות הממשלה, גולדה, משה דיין, איך זה עבד? המחדל. בשואה אין דיון בהיבט הציבורי. ובדיוק קשר השתיקה עובד הפוך, אין גם שום דיון בתרומה והעזרה של ההנהגה ליהודים שנלכדו שם.
יש רק מיתוס אחד שמסתובב, ואני מגיל 5 עומד דום כל שנה, וזה המיתוס של הצנחנים, חנה סנש, בתור פרסוניפיקציה של המיתוס הזה. כאשר עם כל הכבוד לה ולתמימותה ולרצונה הטוב, בסיכומו של דבר, אנשים לא שואלים שאלה, אלוהים אדירים, מה בדיוק הילדה הזאת הייתה צריכה לעשות? הפילו אותה ממטוס, מתוך כוונה שהיא תגיע לבודפסט בזמן שאייכמן בשיא תפארתו, שם משלח את היהודים בסיטונאות למחנות. מה היא בדיוק הייתה צריכה לעשות? הבחורה הזאת שהיא, במילים של היום, זאת חננה. היא לא הייתה חיילת אפילו ברמה של בת 12. לא היה לה שום מושג מה עושים. מה בדיוק היא הייתה צריכה לעשות? הייתה מאוד צעירה, בת 23, 4, משהו כזה. בת 23, 24 משוררת. אתה זורק אותה לשם, מה היא תעשה? מרד של יהודי בודפסט. היא תוציא אותם החוצה. זה שהיא נתפסה לפני שהיא הגיעה בכלל, היא לא הצליחה להיכנס אפילו להונגריה, זה סיפור אחר. והדבר היום והנורא זה ששלחו אזרחית הונגריה. זאת נקודה שאני לא חשבתי עליה אף פעם, ובאמת בספר כשקראתי את זה, זה עשה לי מין כזה. היא הייתה אזרחית הונגריה. היא אפילו לא הייתה יכולה להיות שבוית מלחמה. היא לא הייתה שבויה, היא הייתה נחזת ביניהם כבוגדת. כן. ולכן, הרי ההונגרים לא הוציאו להורג חיילים בריטים בסיטונות ברמה משפטית. גם הגרמנים לא, גם הגרמנים לא. שבוי מלחמה זה שבוי מלחמה, זה חיים, איך אומרים, מסכנים בפני עצמם, אבל לא מוציאים אותם להורג. את המשפט עשו לה בגלל שאזרחית הונגריה. אז אתה שולח, אני אומר, אני מקווה, למרות שאני מתקשה להאמין, שזה מתוך איזה גברות לב ורשלנות, יש יותר רגליים לסברה שזה מתוך איזשהו רצון מטורף לבנות מיתוסים ולהגיד עזרנו, שולחים את החבורה הזאת לשם. אתה שולח אותה למצב שאין לה סיכוי לצאת בחיים משם. מפיל אותה לתוך בודפסט בתקופה הזאת, מי שיודע מה הייתה בודפסט בתקופה שהיא צמחה שם. ובסוף הטענות הן למה לא עזרו לה. זאת אומרת, למה היהודים המסכנים האלה שהיו שם, עם קסטנר, שקסטנר זה סיפור אחר, ובפני עצמו הטענות, למה לא פעלת לטובתה? חבר'ה, היא הייתה זאת שהייתה אמורה להציל אתכם, לא זאת שאתם הייתם אמורים להציל אותה. אתה יודע, העניין הזה של הצנחנים ושל השליחים, כאילו זו הייתה, כאילו, ההנהגה בארץ, כאילו רצתה, כמו שכשפרץ מרד גטו ורשה, הייתה הנחת רווחה בארץ. יצחק גרינבוים אמר, נגול האבן מליבי, כן? סוף סוף היהודים האלה מרדו. אז גם הייתה, כאילו, לקראת הסוף הייתה הרגשה, כאילו, שצריך לעשות משהו. הייתה עוד אישה שצנחה. כן, חביבה. חביבה רייק. עכשיו, חביבה הייתה כבר בת 30, חביבה הייתה בצבא הבריטי, כן. חביבה כבר הייתה מאומנת יותר. אני גם חושבת שלא היה צריך לשלוח אותה, אבל היא מאוד רצתה. כן. וגם כשהיו היסוסים, אם כן, כי היה שם הייתה איזה בעיה, המטוס לא, היא לא צנחה איפה שהיה צריך, ואמרו לה, אולי לא. אז היא אמרה, התשובה שלה, וזה אולי מאפיין, היא אמרה, אם אני לא אצנח, לא תהיה נציגות לשומר הצעיר, וחוץ מזה, מה יגידו בקיבוץ? כן. שזה מראה משהו על התקופה הזאת, על כן. כן, על ההשתייכות העוצמתית הזאת, על הכוח האדיר הזה שבהשתייכות, שבעצם ברמה מסוימת, מי שקורא את הספר, ולא נעשה ספוילר ולא ניכנס לתוכן של הספר יותר מדי, הספר הוא ברמה מסוימת ספר על השתייכות, על הצדדים האפשריים, הבלתי אפשריים ועל המחירים של השתייכות. שכולנו היינו שייכים, כולנו היינו ילדים שייכים למדינה, שייכים לממשלה, שייכים לצבא, שייכים להסתדרות, שייכים לקופת חולים, שייכים לכל דבר, אנחנו שייכים. אנחנו חלק ממשהו, אנחנו לא אינדיבידואלים. באמת, אחד הפרקים הראשונים קראתי לו תלבוש את החידה. בגדים, אתה מתאר את זה, אפשר למות מצחוק. אבל הכוונה הייתה שהילדים והחבר'ה היינו תלבוש את החידה, כולם רצו להיות דומים, לא רצו לתת לעצמם איזשהו ביטוי. וכמובן, המסירות והביטחון והאדנות, הרעיון שמישהו חושב, הכנסתי שם פרק שמגיע המרגן
בריין אפשטיין, הקוזינה, בן דוד של ארי. מי שיודע, זה הבן אדם שהקים פחות או יותר את החיפושיות, או ייחד אותם ביחד, והוציא אותם לאור ולאוויר. והם יושבים ומסבירים לו שבעצם, מה זה? אתה הולך ופה מקים איזה מין להקה עם 4 פושטקים מליברפול. תראה, שושנה דמארי, תראה איך אצלנו זה עובד, להקת איילון, להקת הנחל. אנחנו יודעים איך עושים משהו. גברות הלב הזאת, שאתה חושב שאתה מרכז העולם. אל תביא אותם לכאן, אל תביא אותם שלא יקלקל. גם לא נתנו להם לבוא, לא? הם אבל יש שם עוד משהו, כשהוא עומד לבוא, אז הם מסדרים את הבית. ואבא, הוא ככה מאוד חשוב לו שלא יגידו, שהוא לא יחשוב שחסר לנו משהו. אנחנו נראה לו כמה טוב כאן, ושלא חסר לנו שום דבר, נכון? זה אחד הביטויים הקלאסיים של התקופה. לא חסר לנו שום דבר. יש לנו כל מה שאנחנו צריכים. לא חסר בארץ כלום. כן, יש לנו באמת בגדי עטה ותפוזים אתה יודע, עוד אחד הדברים הנפלאים שאתה מביא בספר, שבאמת צחקתי ובכיתי ביחד, וזה את ההופעה של ג'יגן ושומאכר. כן. שג'יגן ושומאכר, באמת, שני הקומיקאים, וזה בדיוק הזכיר לי שההורים שלי הלכו להופעה כזאת. כן. ואנשים נכנסים לאולם, לבושים יפה, ואז ג'יגן אומר, יהודים טוב שנפגשים, ככה, נכון? זה ממש הוא אמר בהופעות אחרי השואה. העיקר שמתראים. העיקר שמתראים, וכל העולם פורץ בבכי. כן. אחד הדברים, אחת התופעות המדהימות, זה היחס ליידיש ולתרבות היידיש. בסיכומו של דבר, נכון, מצד אחד אתה לא יכול לתת פה שיסתובבו פה 20 שפות וכל אחד יתפלל מסידור אחר, צריך להיות איזה שפה אחת שתאחד את כולם וכו'. אבל העברית ניצחה. ועשו מלחמת חורמה נגד היידיש. אנשים לא יודעים שזו הייתה עבירה פלילית. אז ההצגות ביידיש נלחמו בהם, הגבילו אותם בזמן, הגבילו אותם בתוכן, הגבילו אותם בצורה כזאת. אני חושב שכתבתי את זה גם שלפחות שליש צריך להיות בעברית, אז הם הביאו זמרות תימניות שישירו כמה שירים בין לבין כדי למלא תוכן בעברית קצת. והיה פער עצום בין הממסד שרצה לחסל את תרבות היידיש, לא לדבר יידיש ולא לתת שום הוקרה והכרה בזה, לבין הקהל שהיה צמא לזה, זה הייתה התרבות שלו, זה היה הסיפורים שלו. ולכן ההופעות שלהם בארץ, ואני מוכרח להגיד, כמו הרבה מאוד דברים בספר, שהייתי שם. אז אני ראיתי את הדברים האלה קורים. ההתרגשות הייתה עצומה, מכיוון שזה היה אחד המקומות היחידים שהייתה להם דרישת שלום חיה מהחיים שחיו שם. האמירה הזאת שג'יגן היה פותח בה את ההצגה היא בעצם, מה הוא יגיד? מה אתה יכול להגיד? אנחנו הרי התראינו לפני המלחמה ובהופעות וראיתם אותנו ועשינו, נו, ומה? קרה, מיליונים מתו, מיליונים נהיו עקורים ואיבדו את הכל וחצי מהעם איננו. אז הוא אומר, טוב, העיקר שמתראים, וזה היה לזה אימפקט רגשי עצום על השומעים, שכמובן, כמו שאני גם כותב בספר, תוך 2 דקות אחרי שגמרו לבכות, התחילו לספר את הדברים המצחיקים שלהם, וכולם שכבו על הרצפה מרוב צחוק. כי אתה יודע, כשאנחנו חושבים על הגולה, הרי הגולה, זה לא רק השואה, הרי הייתה שם תרבות יידיש שלמה. נכון. כל הסופרים והמשוררים היידים. נכון. אז אתה יודע מה, אז בואו נשמע שיר ביידיש. כן, מגיע להם. Erzähl mir, Alter, erzähl mir geschwind, weil ich will wissen, alles hat Sinn. Wie seht euch der Stiebel, was hat einmal geglanzt? Sie blieb noch das Beimale, was ich hab verpflanzt. Der Stiebel ist alt, verwachsen mit Mochengrus.
Der alte Dach zerfällt, das Fenster an ein Glas. Der Garnik ist grimm, zu beugen die Wand. Die Wurst ist schon mehr, gar nicht erkennt. Der Garnik ist grimm, zu beugen die Wand. Die Wurst ist schon mehr, gar nicht erkennt. Ich red fin Welt, mein steht alle Welt, mein Heim alle wie ich hab meine kindersche Jür verbracht. Sind ihr am gewähnen Welt, mein steht alle Welt, in Uremen Stiebele mit alle Kinderlach dort gelacht. In jeden Schabes pfleg ich laufen dort mitten chemisch gleich, sitzen hinter dem grünen Beimale, lehnen bei dem Teich. Welt, mein steht alle Welt, mein Heimale wie ich hab meine kindersche Jure verbracht. Welt, mein steht alle Welt, mein Heimale wie ich hab meine kindersche Jure verbracht. Sind ihr amul gewähnen Welt, mein Heim alle Welt. In Uremen Stiebele mit alle Kinderlach dort gelacht. In jeden Schabes pfleg ich laufen dort mitten chemisch gleich, sitzen hinter dem grünen Beimale, lehnen bei dem Teich. Welt, mein steht alle Welt, mein Heim alle wie ich hab meine kindersche Jure verbracht. כן, השטטל שלי. אני חושבת ששומעים את השיר הזה, ככה אי אפשר להתאפק, והדמעות עולות, באמת זאת הסיבה שהספר מעלה באמת נושאים די קשים, ודי קשים לעיכול, ודי דברים שמדחיקים, לא נוח או לא מקובל לדון בהם, והיה חשוב לי לשים את הנושאים האלה בתוך רומן, ובתוך רומן שיש בו חלקים מצחיקים וקלים לקריאה, ותוך כדי זה נכנסים הנושאים הקשים. זאת אומרת, לא להפוך את זה לרשימה של נושאים של הטפה. כן, ולא רק לשבור מיתוסים, לנפץ מיתוסים, אלא שאתה צוחק וישנו עדות שמחה. המצחיק הזה הוא מצחיק והוא נהדר, והוא מדבר יידיש. זה בדיוק העניין, שקונה מגרשים ומוכר מגרשים ותמיד לא מצליח לו. זה דמות הסוחר, זה סוחר, הראש שלו עובד אחרת.
הוא כולו מלא קומבינות ומלא רעיונות ומלא מחשבות, וכל הזמן הוא מסדר, קונה מגרשים, יש לו ראיית עולם של סוחר. וזו דמות מאוד מצחיקה, והיא בסיכומו של דבר, הייתי אומר, עוזרת לגיבור להוביל את הפרק הזה של חייו, של 1961. אתה יודע, התקופה הזאת, גם כל הבתים, כל המשפחות, הכל יש סודות, יש סודות בלי סוף. גם, אני רוצה להגיד שגם בתקופתי, בבתים שלי, היו המון סודות. המון סודות, מה היה שם ומה היה, אנשים הגיעו לכאן, איבדו משפחות ולא סיפרו לילדים שלהם שהייתה להם משפחה קודם. זאת אומרת, היו המון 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 סודות, וכמו שכשהארי שואל את אבא שלו, אומר לו, כאילו, למה לא הצטרפת לנוקמים? למה לא נקמת? למה זו? אז הוא אומר לו, אתה הנקמה שלי. ואת זה שמענו הרבה מאוד מההורים שלנו. כן. אתם הנקמה שלנו. כן, כן, כן. זאת הייתה חזות הכל. זאת אומרת, המטרה הייתה להראות שניצחנו, ואיך ניצחנו? על ידי זה שהצלחנו להוליד ולגדל את הדור הזה של המאיר הרציונים האלה, שלכם, של הצברים, של החיילים, של האנשים שגבוהים ב-20 סנטימטר מההורים, חזקים הרבה יותר מהם, ופטורים מכל תלאות העבר, מכל תסביכי העבר, וכאילו יהיו איזשהו גזע חדש, הצבר הוא איזשהו גזע חדש, וזאת ההצלחה. עד היום אתה רואה את זה, אתה רואה את זה בנסיבות הכי טריוויאליות, שגומרים קורס קצינים, אז יש איזה סבתא שאומרת, זה בעיניי החזון הציוני בהתגלמותו. כן, אבל אני זוכרת את ההתרגשות הזאת, אני אפילו זוכרת את ההתרגשות שאני התגייסתי, כן, ואני משחק כל בת, ולא כמה שההורים שלי התרגשו. כמה שכאילו, יש לנו צבא שלנו. אנחנו נוכל להגן על עצמנו. אף פעם לא נלך יותר כצאן לטבח. תמיד יש איזה, זאת אומרת, זה לא, זה נשמע כזה קלישאה, אבל זה לא, זה אמיתי. נכון, זאת הייתה תחושה שהיום אני יוצא מנקודת ההנחה שחלקים גדולים באוכלוסייה איבדו אותה לגמרי. בדרכם האינדיבידואלית וחסרת הסולידריות הכללית, הם גם משוכנעים שהכל בסדר ויהיה בסדר ולא צריך לדאוג. אנחנו גדלנו באווירה של דאגה, זה עלינו החובה לגמור את המהפכה. אנחנו צריכים לתרום, אנחנו צריכים לעשות, כל אחד אישית. כן. אתה יודע, דמות נפלאה בספר היא דמות של המורה לספרות. שכאן זה קצת שובר לי, כי כל אותם הצברים עם הקוצים, המחוספסים האלה, הם מתרככים. הם מתרככים. כן. היה לי חשוב להביא את הדמות הזאת, כי קודם כל רציתי להראות את דמות האידיאליסט העירוני לצורך העניין, לאו דווקא עובד האדמה או הקיבוצניק, אלא את הדמות של הציוני האידיאליסט, שחייו הם מוקדשים לרעיון הזה, ובסיכומו של דבר הוא איש די רך ודי נוח ודי שנקלע לתוך הסיטואציה הקשוחה הזאת, ומצליח למוסס את הקשיחות שלהם, את הדוקרנות הצברית, דווקא ברכות שלו ובחוסר ההתאמה שלו למודל הצברי, נגיד כך. והוא זה שמלמד אותם את שחקי של צ'רניחובסקי. ואתה יודע, וכשהוא חולה, אז כל הכיתה מגיעה שם, ובאמת יש כאן את הרכות הזאת, בלי שום... ובסיכומו של דבר את התמימות הזאת, כי כשאתה לוקח את שחקי ואת כל על כל בתיה, השיר הזה על כל הבתים שמרכיבים אותו, אז אתה בעצם רואה שזה מדבר באמת על הכל, על האדם העובד, על שלום עם העמים, על הקמת משהו משלנו, על חופש לעם היהודי. אתה רואה שזה מין משהו שלא סתם היו כאלה שאמרו שהיה צריך את ההמנון לעשות, את השיר הזה להפוך להמנון, וזה נקודת חיבור בין המורה הגלותי לצורך העניין, הציוני, מהדור הקודם, לבין הצברים המחוספסים שצריך נגיעה אחת רכה והם בעצם נמסים.
ובסוף, כשהוא נפטר, אז הוא נפטר עם המזכרת היחידה שיש לו משם. הוא לא לגמרי, כמובן, יצא משם. כן, זאת נקודת החיבור באמת. כן. מכאן ולא מכאן. אני מאוד רוצה להודות לך, עוזי זק, שבאת לאולפנינו. תודה לטכנאי שלנו, אריה הלפמן. כאן יונה נבנצל. שחקי שחקי על החלומות, זו אני החולם שח. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. שחקי כי באדם אמין, כי עודני מאמין בך. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מכרתי על עגל פז. כי עוד אמין גם באדם, גם ברוחו רוח עז. כי עוד אמין גם באדם, גם ברוחו רוח עז. רוחו ישליך כבלי הבל, ירום ממנו במותיה.